אני יובל המנהל, והיום אני רוצה לסתם העולם שלי. עולם הפוך, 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 במלא הפוך. אני יודע מה אתם אומרים לעצמכם. אתם בטח אומרים לעצמכם, מיהו. מה אתם אומרים מיהו? שולה, מה שולה? סליחה, שולה. בתיאבון. בקיצור, אתם בקיצור, אומרים בקיצור לעצמכם, אנחנו מכירים את יובל המבולבל ממש, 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 ממש. ובכם חח שלי, יש עוד המון דברים עליי שאני רוצה לספר לכם. למשל, מה אני הכי אוהב לאכול? כמה? חסר קצת כמה? נווה בול בול, ברוכים הבאים, נין. הבאים ובלבול בול בול, נווה הבול בול נין. שלוש, ברוכים הבאים ל... נווה בול בול, זאת השכוח שלי, בוא אני גאי. זאת הזונה, כדי לא להיבלבל. זה העץ שלנו, זה העץ שלנו, זאת העץ שלנו, זה מועדון הרעצים הטובים, זה ספסל, זה כלב, זה איש עם חשיש, זה כלב, וזה ריקו! הקוקוין שלי! קדימה ריקו, לדרך! יובל, מה קרה? אל תשאל. תגיד לי, מה אתה רוצה? תביא לי חשיש. מה? אין חשיש. אז תביא לי גלידה בטעם חרה. זה חרה בראש שלך, מה חרה? אז תביא לי גלידה בטעם פרוסה, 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 ותחמם לי בבקשה. אז תביא... אז אפשר לקבל אולי... קרה... יובלה. הנה מתנה ממני. קרטיב בטעם רמזון. אמו, תפסיק, אתה מבלבל לי את המוח! עשית לי חור בזון. מה? שום דבר, שום דבר. מה? שום... מה? הדבר. מה? יש לך חבילה. חבילה? יש חבילה. מה? תודה רבה. מה? מה? קופסה? מה, אני נמנה יש בפנים. מה? או, מועדון המעשים הטובים. ברוכים הבאים! קדימה, אחריי! נו, קדימה, אחריי! נו, קדימה, אחריי! תראו, הנה הילדים בטלוויזיה, תעשו להם שלום! שלום! Are you kidding me? תגיעו אל החברים שלי! שמעון, ססון, יוסי, ברכה, משה, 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 וסוס משה. אוי, תראו מי זאת, אוי, כאן, וואו, אני לא מאמין, תראו מה זה, בואי, תראו את זה. אני יכול גם קוקו? יאי! אז נשים על הראש צלחת! היי, הפכתי אותי להיות לחבחה. חבר'ה, תראו מה הבאתי, קופסה! זה סתם קופסה. מה פתאום לא הבאתי כלום? יודעים מה יש בפנים? מה? על מה אתה מדבר, שמעון? ילדים וילדים, כמו שסס שלי תמיד אומר, אף פעם אל תסתכל, תהיה שמח במה שאין לך. שים... ויש עוד ריקוד אחד. ריקוד הצ'וקו, צ'וקו, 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 צ'וקו. מה? ריקוד הצ'וקו, צ'וקו, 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 צ'וקו. יש ריקוד כזה. אין ריקוד כזה. יש ריקוד כזה. אין. יש. אין. יש. אין. שש. בג'ונגל שבג'ונגל יש חבורת אפריקאים שהם צ...
שתולים את הדבר... או, סליחה, אתה יכול לעזור לי בבקשה? נשים את זה פה. כולם מוזמנים למסיבת ריחות בשעה שש, שש, שש. נא לבוא, פירי צהוב. היי, תגיד, איך קוראים לך? אני דוני, חדש בשכונה. על מה אתה מדבר, שמעון? אחד, נד, אולי אתה רוצה לבוא איתנו למסיבה? זה מתחיל היום בשעה שש, שש, שש. אני לא יודע. רגע אחד, עידו, אם אתה רוצה, אני יכול להיות אמא שלך. חוץ מזה שאני טופי. טופי? כן, טופי. נו, עידו, אז אתה בא למסיבה? איפה, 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 לא חלם. מצוין, אז אנחנו נביא למסיבה. לימונים. הקשיבו, הקשיבו, השעה שש, שש, שש. אני רוקד, נותן לקליעות אותי לבלבל. הברגן, אני שוכח, תוחץ ידיים ומשתולל. אז עכשיו זה הזמן לעשות קצת בלגן, מגדול עד גדול, כי חבל פה על הזמן. בואו, כולם נרים גבוה את הידיים, בואו, נקפוץ עד עד ידיים. See you.